בסדר לירוק על נוצרים? עליהם ממש? לא יודע, אני יורק על הרצפה אולי, אני רואה צלב, אני רואה מצפיר לבד. אתה כן? מגעיל אותי. למה? בסדר? למה? כי נצרות זה משהו שנגד היהודים משהו. אם הם עובדי עבודה זרה, אז אנחנו צריכים למוס בהם ולשקט אותם ולרמוס אותם ובעיקרון גם להרוג אותם, כי הרי גויים אותם ובעיקרון גם להרוג אותם, כי הרי חייב שם המצוות בני נוח, ואם הוא לא מקיים את זה צריך להרוג אותו. אבל... אתה תהרוג מישהו? אם הייתי יכול הייתי מוצא מהחסות... תהרוג מישהו? אם הייתי יכול הייתי מוצא מהחסות את זה, אבל אין... תהרוג מישהו? אם הייתי יכול הייתי מוצא מהחסות את זה, אבל אין... תהרוג מישהו? אם הייתי יכול הייתי מוצא מהחסות את זה, אבל אין לנו בית דין, אז אנחנו לא יכולים לעשות את זה. אני מאמין שהאלוהים שלי הוא חלק מאיש, אז צריך להרוג אותו. שידע בעולם זה לעשות טוב, לגרום שהעולם יהיה נקי. כן. אז כל בן אדם שיאמין באיזה בן זונה אחד. אבל איפה זה כתוב? אבל איפה זה כתוב? איפה זה כתוב בגמרא? אני רוצה להביא גמרא, אנחנו יכולים להביא גמרא.